את עמותת מגן לחולה בראשות הרב פישר אתם בוודאי מכירים. מדי יום אנו במגן לחולה עוזרים בייעוץ רפואי. ללא תמורה. ומתן סיוע מיוחד לבריאות הנפש. ללא תמורה. אנו מסייעים לחולים בהגעה למרכזים רפואיים ברחבי הארץ ובעולם. בחינם לגמרי. אכפת לך? מדי יום אנו מקבלים למעלה מ-400 פניות חדשות ממשפחות שברגעים הכי קשים אנו לצידם. שלום עליכם, אנו יוצאים בעזרת השם במבצע תרמה מיוחד. במסגרתו כל תרומה שתתרם תוכפל בשניים, פי 2 בכסף ובעזרת השם פי 2 בעזרה. אני פונה אליכם מעומק ליבי, בבקשה, תעזרו לנו להגיע אל היעד, בכדי שנוכל בעזרת השם להמשיך ולשרת אתכם בצורה הטובה ביותר ובצורה הרחבה ביותר. שנשמע בשורות טובות שלכם ובשבילכם, מאז ולתמיד, בנימין.